טובה, ברכה, תהנו. שנה טובה וחג שמח לכולם. תהיה מסיבת עובדים ב-21, נכון? כן, כן. בינתיים אני שמעתי. אז תגיד, כולם מזל טוב, חג שמח, שנה טובה. מזל טוב, אבל אין לאף אחד מה... הוא מסתכל אליו שאני אסתכל אליו. שיהיה לכולם חג שמח, שיהיה מזל טוב למישהו שיש לו יום הולדת, שיהיה כיף. אני רוצה לאחל שנה טובה וחג שמח לכל עובדי מלון רימונים נפטון, שנה טובה למשפחות. בהזדמנות זאת אני רוצה להודות לכל צוות המטבח על העבודה הקשה שנעשית במשך כל השנה, על הנתינה והמסירות. תודה רבה גם לרני על התמיכה והעזרה במשך כל השנה, גם ברגעים הקשים, ושתהיה אחלה מסיבה ושיהיה אחלה ערב. שלום לכולם, אני רוצה לאחל לכולם שנה טובה. כל אחד ולא יוצא מן הכלל עשה עבודה מצוינת עם כל המתחים וכל מה שיש, כולם היו 10 מלמעלה ועד למטה. אני מאחל לכולם שנה טובה, תעשו חיים ותמשיכו ככה, בהצלחה לכולם. תודה. חג שמח לכולם, תודה רבה לכל השיתוף פעולה של כל המנהלים שהיו כאן במשך הקיץ, חג שיהיה ראש השנה שמח לכולם, וגם אנחנו נהיה שם. שנה טובה. כן, שלום. טוב, אני רוצה לאחל לכולם שיהיה לכם שנה טובה וחג שמח, ויאללה, נמשיך ליהנות במסיבת העובדים, ושהכל יהיה בסדר. בשמי ובשם כל מחלקת ביטחון, מאחל לכל רשת רימונים ובמיוחד למלון רימונים אילת חג שמח ושנה טובה, ואנחנו נשמור על כולכם. חג שמח, שנה טובה. שלום לכולם, שומעת, אני מאחל לכם שנה טובה, חג שמח, ושתבואו למסיבת עובדים, הרבה מצב רוח, ותהנו, זה הכי חשוב. מאחלות שנה טובה מכל צוות לובי. ממש. תודה רבה למנכ"ל שלנו, לירני שטרית, שעומד לידינו. מאוד אוהבות אותו. העובדים. ולזקי מהקבלה. זקי מהקבלה ויוג'ינה צלם. אז יודעת, הכל בצנזורה. הכל נכנס בצנזורה, שנה טובה. אני מאחל לכולם שנה טובה ומתוקה. דני שטרית המנכ"ל, לכל צוות העובדים. אני חושב שפה נעשית עבודה מכל הצוות, תמיד מהלב ותמיד אל הלב, בגלל זה אנחנו תמיד מנצחים. שנה טובה לכולם. רוצה לאחל לכל הצוות של רימונים, חג שמח, שיהיה לכם שנה טובה ותהנו במסיבה. סוף סוף מסיבת עובדים, מקווים שכולם הגיעו, תהנו לכם, כל הכבוד על ההשקעה של ההנהלה. הנה הזמנות אישיות לכל העובדים, צוות הספא, שמחים לראות אתכם במסיבת עובדים. תודה לכל מי שטרח לארגן, שיהיה קצת נחת ופעילות לעובדים היקרים שלנו. יופי שכולנו ביחד נהנים. שנה טובה וחג שמח לכל העובדים של מלון רימונים. אנחנו מצוות ברכה, אני, סטס, איגור, אלי והלאה. מאחלים לכם שנה טובה ומוצלחת, תעשה הרבה פרנסה ואושר ובריאות. אוהבים אתכם מאוד, צוות ברכה. רני, אני אוהב גם אותך, שיהיה לך גם לך חג שמח. ובריאות, אוהב אתכם. לכל עובדי רשת רימונים, שיהיה לנו חג שמח, שנה טובה, המון בריאות ואושר, ובואו נהנה במסיבה. שנה טובה, להתראות. ערב טוב לכולכם, מה שלומכם? לשנה החדשה, קודם כל הייתי רוצה להגיד, אומרים שיין טוב משתבח עם השנים. אני חושבת שכך גם המלון הזה מהפתיחה שלו ועד לעת עתה
3 שנים וקצת, משתדרג ומשתבח עוד קצת ועוד קצת, והופך למלון מצוין. הוא תמיד טוב, אבל מפעם לפעם הוא מלון מצוין. אני רוצה לאחל לכולכם חג שמח ושנה טובה. אין ספק שהשדרוג וההשתבחות של המלון היא בזכות צוות העובדים שנמצא כאן הערב, שנותן את כוחו, מרצו, נשמתו ונאמן למקום ולעבודה. אז קודם כל תודה רבה לכולם, אני רוצה להגיד את זה בשם הנהלת המלון ולאחל לכם שנה טובה לכם, לבני המשפחה, והמשך בילוי ממנו, שיהיה לכם בכיף, תהנו מהערב הזה. כל העובדים, שיהיה לכם שנה טובה ומתוקה והצלחה לכולם, ושנמשיך לעבוד יחד בכיף. אוהבת את כולם, ושיהיה לכם ערב מענה. תגידו שלום, שלום.